בדיוק תארך בחיפה תחרות מלכת היופי של ישראל לשנת 2010. עד התחרות אנחנו נכיר כאן כמעט מדי יום שלוש מתמודדות. הנה גל ארז. היי. ולריה פאביה. היי. והילה קרוגמן. בוקר טוב. בוקר טוב. עכשיו תנסה לשלוט בעצמך. אני לא מצליח, אני עדיין באוכל את האמת, אני עוד לא התחלתי בכלל להקל מה שקורה פה עכשיו. אז בואו נעשה כרטיסי ביקור קצרים. גל, תתחילי, בת כמה, מאיפה? אני גל ארז, בת 18 מירושלים. מה עושה? רגע לפני צבא או עדיין ביוד בית? כן, בעזרת השם גייסת באפריל. סיימתי תיכון בשנה האחרונה. בין לבין החזרות אני עובדת במלון מצולה דוד בירושלים. ואיך הגעת לתחרות? אמא רשמה אותי. אני בכלל לא... אמא רשמה אותי. לא, האמת שזה היה חלום ילדות שלי, מה עשיתי קטנה. כן? אז נורא... כשמי היו ההשראה? מכות היופי. איזה מנה. חלום שלי גם. ההשראה דווקא הייתה גל גדות. אחלה השראה. יש דמיון, את האמת. יש איזה משהו. נכון? כן. ואני מוחמת, תודה. באמת היא מלכת יופי שהגיעה למקומות הכי רחוקים שאפשר, היא הצליחה בהוליווד, היא גם יש לה תואר ביד, תואר במשפטים, היא פרזנטורית של חברה נורא גדולה בארץ, באמת. היא משהו. ולריה, בת כמה, מאיפה? בת 20, חיפה, אני אחרי צבא. עובדת עכשיו בקונדטוריה. לא נכון. כן? אני לא מאמינה לזה. אנשים שעובדים בקונדטוריות ובגלידריות לא יכולים לראות ככה. אני אתדרת, זה נגד החוקים שלי. עובדים זה, לאו דווקא אוכלים הכל. משתדלים לשמור קצת. איך אפשר? אפשר. תעבדי כל יום בקונדטוריה, בסוף זה יימאס לך. ומה, בנקרת התחרות עשית שהוא משהו מיוחד, התכוננת בצורה מיוחדת? ניסיתי להפחית מהעוגות. זה קשה כשעובדים בקונדיטוריה. כן, קשה מאוד. וזהו. ואיך את הגעת לתחרות? אותי דווקא כן רשמו. לא, משהו שרציתי לעשות, אני לא יודעת אם הייתי נרשמת בעצמי, דווקא מישהי שאוכלת אצלי בקונדיטוריה, המליצה לי להירשם. וזהו, ושכנע אותי ונרשמתי. זה מחמאה נורא גדולה. של הכוחה הבאה, כל כך יפה, כדאי לך להירשם את החלוט מכת היופי. עוד עומדת מולה עוגה כזו, עוגת שוקולד, והיא אומרת, את כל כך יפה, עזבי את העוגה. לא זה העניין, זה התסכול, ללכת לקונדטוריה ושמישהי כמוך תשרת אותנו, זה נורא, זה נורא, תמיד זה עושה שירות די טוב לקונדטוריה. זה ההבדל בין גברים ונשים. הילה, אתם פשוט לא חושבים על הדברים האלה. הילה, בת כמה? אני בת 21 עוד מעט. חודשיים, אני אחרי צבא, הייתי בחיל הים, השתחררתי ממש לא מזמן, וחיפאית. חיפאית? יש הרבה מחיפה. נכון, יש הרבה מחיפה. יש נציגות מכובדת מהצפון. גם את חיפאית? כן. ומה עושה עכשיו? אני אחרי שחרור, אני למדתי בינתיים, עשיתי קורס באנגלית וכל מיני קורסים באוניברסיטה הפתוחה. ויש לך איזשהו תואר, עוד לפני שאת עם... תזכירי גם במלכת היופי, יש לך כבר תואר אחד באבטחתך. תואר מאוד מכובד. נשתתפתי בשנת 2007, השתתפתי בתחרות השפתיים של המדינה. עכשיו, ההשתתפות... וניצחת, לא סתם השתתפת. כלומר, עכשיו יושבת איתנו, יושבות איתנו השפתיים של המדינה. בדיוק. כן. מה הקריטריונים? וואו, מלא. צריכה תואר שני לפחות במדעי המדינה. וכאילו, זו הכנה טובה למלכת היופי. כאילו, השפתיים כבר יש. עכשיו בואו נעבוד על יתר החלקים וסבבה. אז איך באמת מתכוננים לתחרות? מכינים אותנו הרבה, עושים לנו המון סדנאות הליכה, סדנאות תדמית, איך להציג את עצמך בפני התקשורת. שזה בעצם, מה החשש הכי גדול? באמת ההתמודדות הזאת מול התקשורת או... או ליפול. בדיוק, לדפוק איזה אפחה בדיוק בתצוגת בגדי הים. בתחרות החששה הכי גדולה זה בטח ליפול, אבל תקשורת. התקשורת. כבר הכנתם תשובות מוכנות כאלה לשאלה של מה אתם רוצות, איך הולכת השאלה הזו עם השלום עולמי? לא, מה את רוצה להשיג? מה תעשי כשתזכי? מה את רוצה לעשות? יש אתם מכינים תשובות מראש? עובדים על זה. בשביל זה יש לנו את הסדנה תדמית כדי לעזור לנו באמת להתמודד מול התקשורת. השנה זה החשיפה נורא גדולה. אז כדי להתמודד עם הכל יש לנו את הסדנאות. אז כמה מתוך באמת ההכנה ומתוך הרעיונות זה באמת אתם? כמה מהתשובות שאתם תיתנו לשאלות שישאלו אתכן זה באמת אתן ולא אלה שמכינים אתכן? אני מסתמכת על כישרון האלתור שלי, אני
אני מבינה שכשאני אצטרך לענות את התשובה, אני אענה אותה כמו שאלה. שאלה. במקרה הכי גרוע, תמיד אפשר להגיד שלום עולמי ולפתור את בעיית הרעב בעולם. זה מאוד פשוט. זה העקבים, את האמת. זה נראה לי הברוך האמיתי, לא? גם בגדי ים והעקבים. זה, אני אף פעם לא צריך להבין את הקטע הזה. אני הייתי בים, נגיד, פעמיים בחיי. מי חושב שיש התמונה עכשיו של אלעד בבגד ים והעקבים? אין לי אפילו מה להגיד על כזה דבר. אתה נקלטת פה לשיחת בנות. שוב, ההבדל בין גברים ונשים, אני מניח. זהו, נקלטת פה לשיחת בנות. אני לא חשבתי על עצמי בבגד ים ועקבים. שיהיה לשלושתכם בהצלחה רבה רבה. ושאלה שמישהי מכן תביא שלום עולמי. כן, אנחנו מבקשים חתימות כבר עכשיו, כדי לקרוא שאחת מכן תזכה.